אני דואג לכולם, שכולם יהיו בסדר, שאנשים לא ירחפו יותר מדי. זה כואב, כואב לאיש זקן ככה לדאוג לאנשים. זיכרונות טובים. הוא רצה שנהיה אומנותים, שנגיד לעולם כמה אנחנו יפים, שנגיד לעולם כמה אנחנו מזרים. מצוי בדיסטורשן. העולם בשנות ה-90 מצוי בדיסטורשן. למה? למה? רוזים בווליום גבוה. אומנות בווליום גבוה. נשים בווליום גבוה. סקס בווליום גבוה. מחלות בווליום גבוה. הכל גבוה. הכל יותר מדי. הכל יותר מדי. להקות יותר מדי. רוק אנד רול יותר מדי. קלאסי יותר מדי. אבל מה הכי חשוב בעולם? עיתונות. למה עיתונות? כי עיתונות מקיימת את האומנות. למה אומנות? כי אומנות זה האדם. למה האדם? האדם זה המחלות. האדם מביא לעצמו את הקורבן של עצמו. האדם מקריב את עצמו. כל בן אדם קובר את המשפחה שלו. כל בן אדם אומר לעצמו, אמא, להתראות, אבא, שלום, אני ימלא את עצמכם. למה אנשים עושים אמנות? למה? למה אמנות? אמנות? אנחנו כועסים על המוות. אנחנו אומרים לעצמם, לא, לא, אנחנו לא נמות. אנחנו לא נמות, אנחנו נשאר. אנחנו נשאר בעזרת זה או בעזרת האומנות. אנחנו נחתים, נחתים חתימה. חזיון יבלות אנשים שמסביבי לא מבינים מה אני רוצה סולו גיטרה. אני לא רוצה ממכם כלום, כלום, רק אהבה. Ba, ba for Luma. Bola, ba, bi.